אז אני אלכס קפלונוב טוב, סמנכ"ל פיתוח עסקי ומכירות בחברת רנטסייף, ערבויות לעסקים. רנטסייף כבר פועלת למעלה מ5 שנים, אנחנו עובדים עם מגוון מאוד רחב של לקוחות, אם זה סגמנט של נדל"ן, אם זה חברות הייטק שמחפשות נכסים מסחריים. יש הרבה מאוד סוגים של ערבויות לעסק. כמעט ואין עסק שאין לו צורך בערבות. למשל, מכרז, לאחר זכייה במכרז זה הופך לביצוע, ואחרי ביצוע יש טיב, בחלק מהמקרים יש מקדמה, ערבויות לספקים. זאת אומרת שבפרויקט אחד לעסק אחד יכולים להיות 5 או 6 סוגי ערבויות. למעשה המצאנו מונח שאנחנו קוראים לו ערבות כשירות או guarantee as a service, שלמעשה את כל העמלות שהעסק משלם, הוא משלם למשך כל חיי הערבות. כחברה חוץ-בנקאית אנחנו לא יושבים על המסגרת האשראי של הלקוח, מאפשרים לו לנצל את המסגרת הזאת לכל צורך אחר שהוא צריך, על מנת לגדול ולהתפתח. זה הנוחות לבעל העסק, זה שהוא יכול לגשת למכרזים כמה שהוא רוצה ולא כמה שהבנק מגביל אותו. אבל ברמת המוצר זה אותו מוצר בדיוק. בעלי עסקים, מנהלי חברות, סמנכ"לי כספים, אנחנו כאן לכל שאלה. מאוד פשוט, תקלידו רנטסייף בגוגל, תגיעו אלינו, תקבלו מענה לכל שאלה, ואני מבטיח לכם שתקבלו הצעה אטרקטיבית ביותר בתחום הערבויות.